תלמוד עשר ספירות. אנחנו לומדים היום בעזרת השם, דף היומי בחלק י' עמודים תף תף קוף נון א', תף תף קוף נון ב', שור מספר 44. למדנו בשיעור הקודם שיש ג' מקומות בפרצוף המשותף של אבא ואימא ויסוד, שיחד צריכים לעשות זיווג כדי להוליד את את זעיר אנפין. אז המקום, הפרצוף המשותף הזה, עליו הוא אומר שישנם ג' מקומות. איזה ג' מקומות יש לו? ממה שהוא בנוי ומהעצם שלו. לכאורה, נדמה לנו שאם משהו בנוי משני חלקים, אז אין לו עצם. אומר לו, קו אמצעי, כמו שלמדנו, יש לו עצם. זה לא שהוא רק ערבוב של שני דברים, יש לו עצם משלו. זה כמו אני משותף. אז יש את המקום המשותף, שיש את העצם של הפרצוף המשותף הזה של אבא ואמא, ויש את היסוד של הבינה והיסוד של התבונה. שם ג' מקומות. מקום יסוד הבינה, וכל אלה מתבטאים במקום היסוד שלו, של הפרצוף המשותף. מהו היסוד של הפרצוף המשותף? הרחם. למה צריך רחם? כי בגדלות צריך להוליד, צריך להפיק פירות. בהתחלה הם היו בקטנות. אבל אם רוצים לשמור על הברית למדנו, אז צריך גם השפעה, אבל גם הולדה, גם פירות. המקום של היסוד המשותף של שניהם הוא במקום של ראש די יסוד. מה? עריך אמפין הוא בריח התיכון של עולם הצילות. אבא ואמא מלבישים מפה מפה עד חזה דאריך. יסוד מלבישים מפה עד טבור. ראש די יסוד במקום טבור ולמטה של אבא ואמא. המקום הזה הוא נקרא מקום של היסוד המשותף, שגם נקרא מקום חתך. במקום הזה, שהוא הרחם, יש ג' בחינות. את מקום החתך, שהוא מקום המשותף, שזה היסוד המשותף שנקרא גם חתך. יש את היסוד, התבונה ויסוד הבינה. בכל אחד מהמקומות הללו, בתוך הרחם, שהוא היסוד, שהוא נקרא גם בטן, שכלול משלושה חלקים, יש שלושה מדורים. המדור העליון, המדור האמצעי והמדור התחתון. אני מראה אותם כאילו מלמטה למעלה, על פי סדר ההתאהבות, לא שלהם, אלא של העובר בתוכם. כי בהתחלה, הרי בונים לו כלי, וכל כלי, כל העובר הוא לבנות לו כלי. את המוחין כמובן הוא עוד לא מקבל, הוא יקבל כשהוא ייוולד ויהיה גדול. אבל כשבונים אותו ככלי, אז בונים אותו עם כל האפשרויות גם האחרות. אז למדנו חוק בכלים. מה למדנו? מצד הכלים, הכלים העליונים נגדלים תחילה. אז לכן, למרות שהמדור העליון הוא באמת הבינה, אבל בונים קודם את הכלים. אבל אחר כך, בסוף, מגלים פה דווקא את הערות. אז אם היינו רוצים להסתכל נכון, אבל לא יורד לפירוט כזה, גם לא בחלק י' א', אז באמת הכלים מתחילים להיווצר ביסוד הבינה. ואחר כך,
במדור האמצעי, אז בונים את הניצוצין, אבל באמת בונים אותם למעלה. אני אראה את זה ככה, אני אראה את זה, זה פעם ראשונה שמראים את זה ככה, אבל... אבל בעזרת השם שיובן. אז אם זה הרחם, יש לו שלושה מדורים. זה המדור העליון. יסוד הבינה. וזה המדור האמצעי. יסוד התבונה. יסוד מקום, יסוד המשותף. שזה מקום החתך. ויש את יסוד התבונה, שזה המדור התחתון. מתחילים לבנות את הכלים. הדבר הראשון שנבנה במצב הראשון, שלושה חודשים הראשונים, נבנים פה הכלים. במדור העליון. לאחר מכן, הכלים יורדים למדור האמצעי ומתחילים להתקבל הניצוצין במדור העליון. בשלב השלישי, אז ביסוד התבונה התחתונה, אז נוצרו הכלים בשלמותם. והניצוצין יורדים למקומם בקו האמצעי, ואז המוחין, שזה האורות, מתגלים במדור העליון. עכשיו, מה הוא אומר לנו? זה שלושה חודשים שניים, זה שלושה חודשים אחרונים. אבל אנחנו לא נלמד את זה כל כך מורכב, כי אנחנו צריכים ללמוד גם בתוך כל אחד מהם, עוד תשע מורכבויות. ולכן הוא לא מלמד אותנו את הכל, אבל מי שמבין בזה קצת וחוקר יותר, אז יכול להבין שזה ככה. מה הוא יגיד לנו באופן כללי? יגיד לנו כך, ואת זה כדאי לזכור, מי שיכול עוד יותר ללמוד בעיון, שילמד כמו שאמרתי קודם, כי זה יפתור לנו כמה דברים. אני אזכיר את זה מידי פעם, אבל לא תמיד. באופן רגיל אנחנו נלמד שביסוד התבונה נוצרים הכלים, ביסוד המשותף נוצרים הניצוצין, וביסוד הבינה נוצרים האורות. כאשר כל אחד מהם יש בו ג' בחינות. כל בחינה מהג' מתפרטת לעוד שלוש. נכון. וכולם במסגרת הנפש. שזה בא ובא. אוקיי, זה מה שלמדנו. בשיעור הקודם, גם הוספנו שכשאנחנו אומרים שבמדור העליון נעים הכלים רק, זה לא אומר שאין שם ניצוצים. אבל גם לניצוצים צריכים להיות כלים וניצוצים ואורות של הניצוצים. רק כשנשלמים האורות, אז נשלמים האורות לכולם. וכן הלאה. יש את חוק ההתקללות כאן. אז בואו נראה בפנים. אז אני אחזור. כי אמרתי הרבה פרטים, בואו נחזור לקו שלנו. כאשר אבא ואמא מתאחדים כדי לעשות זיווג, להוליד את הזעיר אנפין, אז הפרצוף המשותף הזה יש את הרחם שלו, הבטן שלו, שנמצא במקום ראש דייסוד הקודם. ברחם הזה יש שלושה מדורים, מדור עליון אמצעי ותחתון, כשבכל מדור מתקבל משהו אחר. עכשיו ייתן לנו קצת פירוט מה קורה שם בתוך הרחם. וכל זה רק הכנה למה שהולכים ללמוד בי"א. למה? כי בחלק י"א, שם נלמד את כל מה שקורה בתוך העובר.
פה זה רק סוג של הכלה, מכין אותנו לחלק י' א', שם נלמד את הפירוט. מה העיקר של חלק י'? מה קרה עם הפרצופים, זיווג די נשקין וזיווג די יסודות, כדי לבוא למציאות שאפשר לעשות זיווג בכלל כדי לעבר את זירנפין. מה יקרה בתוך העיבור, זה בי' א', אבל מתחיל עם זה כאן. כמו שבארנו, אני קורא בעמוד תקנ"א, בטור א' למעלה, או כמו שבארנו. כמו שבארנו, עניין הנרל חי דנפש, בהתחלקותם בכלים ניצוצין ואורות, בג' המדורים. כן נבחן עוד בכל אחד מהם בחינת נרל חי הפרטים, מטעם התקללות. זאת אומרת, בכל אחד מהם, נגיד רק בכלים, יש גם כלים ניצוצין ואורות. וגם בניצוצין יש כלים ניצוצין ואורות. שכלים זה נפש, ניצוצין זה רוח, ואורות זה נשמה חיה יחידה. יש את זה גם מצד הכלים, גם מצד הניצוצין וגם מצד האורות. כי גם יש בכלים לבד מבחינת נרל חי. דהיינו מבחינת נרל חי, בנפש די נפש. למה זה נפש די נפש? כי העובר באופן כללי הוא נפש. רק צד הכלים זה נפש די נפש. אז בנפש די נפש זה רק צד הכלים, במדור התחתון, יש גם בזה נרל חי. וכן בניצוצין יש מבחינת נרל חי, שהם מבחינת נרל חי, זה רוח דנפש. וכן באורות, מבחינת נרל חי, שהם נרל חי דגר. וזה אמרו, כל בחינה מאלו תלת בחינות העיבור וכו', בכל אחד ארבעה זימנים. מה זה ארבעה זימנים? תחילה ג' ימים ראשונים של קליטה. הוא מדבר על שלושת החודשים הראשונים. ג' ימים ראשונים של קליטת הזרע, שזה כנגד ימין שמאל ואמצע. בית הוא עד 40 יום שבהם נגמר צורת הוולד, שניצוצין זה צורה, כמו שלמדנו בחלק בית בעוד פי. וג' הוא עד סוף ג' החודשים הראשונים שבהם ניכר העובר. ד' מה זה ד'? אמרת לי שיש ג', איך פתאום נהיה לנו ד'? אומר ד' עד תשלום שאר חודשי היבור וכו'. המדור הרביעי שיש בכל אחד מבחינת שורש של המדור התחתון ממנו. למה? בגלל שזה עוד לא ניכר אצל התחתון, זה עדיין משוייך לעליון כמדרגה רביעית. לאחר שקיבל התחתון למשל רוח, אז ייראה למפרע שיש לו גם את הנפש. אבל באופן רגיל אמר שיש ג' מדורים, מה זה המדור הרביעי הזה? אז מסביר. בואו נראה לאט לאט. אמר לנו את זה בכללות, ועכשיו הולך לפרוט לנו את זה. דהיינו כנ"ל. שג' ימי קליטה שבכל מדור הוא בחינת נפש של המדרגה. זאת אומרת, שאם אנחנו מסתכלים על המדורים, אז במדור א', שבו מתקיימים הכלים, אז גם מחולק לג' 40 וג' חודשים. הבחינה הראשונה של ג' לבים היא מבחינת הנפש, של הנפש, של הנפש. בג' ב-40 יום מקבלת את הרוח של הנפש די נפש. ובג' חודשים מקבלת את הגר, נשמה חיה יחידה, של הנפש, של הנפש. ואותו דבר בניצוצים. אז זה אומר, שג' ימי קליטה שבכל מדור הוא מבחינת נפש של המדרגה, ו-40 יום ראשונים מבחינת ג' שבמדור הוא מבחינת רוח שבאותה מדרגה, ותשלום ג' חודשים שבכל מדור הוא מדור הוא מבחינת הנשמה חיה היחידה שבאותה מדרגה. זה גר. עד לפה למדנו, זה היה נכון גם קודם. פה הוא מוסיף לנו עוד זמן. וזמן הדלת הוא תשלום כללות העיבור
עד שיראו לצאת משם למקומו שנקרא לידה. שום בחינת נפש דרוח. מה זה נפש דרוח? זה הבחינה שנולדת. למה נפש דרוח? כי כל העיבור, איזה בחינה הוא? נפש. אז כשמתחילים רוח, זה אומר שהוא צריך להיות מחוץ לעובר. צריך להיוולד. המתחיל להיכנס בו, כמו שנתבהר במקומו, כמו שיתבהר במקומו, שגם בחינה זו נוהג בשעת העברה ממדור למדור. זאת אומרת, אם אני מסתכל על כל העיבור, אז כשהאישה צריכה ללדת, כשצריכה להיוולד המדרגה, אז צריך להיות משהו שמעורר אותה מהמדרגה הבאה. מהי המדרגה הבאה אחרי העיבור שנקרא נפש? רוח. אז יש משהו מהרוח כבר במצב העיבור. שזה נקרא ניצוץ נברא שיש בבורא. לא בבורא הכללי. בכל מדרגה, בכל מצל. זה כמו מלכות דרוש שיש אותה בראש לפני שהיא יורדת לגוף. כמו מלכות של חוכמה ממנה באה בינה, מלכות של בינה ממנה באה בחינה התחתונה. אז זה ברור לנו שבסוף כלל העיבור יש את הבחינה של נפש דרוח, כי מה יהיה הבחינת אחרי העיבור? יהיה רוח. מה זה רוח? קטנות. אנחנו מתעסקים בעיבור. אז יש פה, וגם פה יהיה נפש, רוח וגר. אז הנפש דרוח נמצאת כבר פה. נפש דרוח שבאה לפה. זה נקרא נפש דרוח. אומר, אם יש את בכלל נפש דרוח, שכבר הבחינה הבאה שנמצאת בבחינה הקודמת, אז גם בין כל שתי מדרגות יש את זה. אז גם פה בכלים יש כבר את הנפש של הרוח. זה נפש, זה רוח, זה נפש. אבל זה לא כמו הנפש הזאת. הרי פה יש את הנפש. הוא אומר, כן, אבל יש אותה גם מלמעלה אחרת. איך יש לנפש לניצוצין? הרי צריך לקבל את זה מלמעלה. אז זה גם מלמעלה, זה המדרגה הרביעית, שהיא המדרגה המקשרת בין העליון לתחתון. זו המדרגה הרביעית. עוד פעם, מהי המדרגה הרביעית? המדור הרביעי הזה שהוא קורא לו פה, זמן הדלת, מה הוא? מה? עד סוף חודשי העיבור. לא יודע מה אתה אומר. המדרגה הרביעית זה עד סוף החודשים של העיבור. זה בחינת מה שיש בעליון את בחינת התחתון שהוא נותן לו. כי הוא לא בא בלי קשר לעליון. ונותן מה שאין בו. זה אומר, הוא בחינת נפש דרוח, הוא מתחיל להיכנס בו כמו שנדבר במקומו, שגם בחינה זו נוהג בשעת העברה ממדור למדור. והנה, מה שכתב הרב אשר יסות מלבישים רק שליש תחתון דתיפרת של אבא ואמא, דיינו למטה מתעבור, אין מכאן סתירה למה שכותב במקום אחר, שיסות מלבישים מחזה ולמטה דאבא ואמא, שהוא בית שלישי תפארת דאבא ואמא הכללים. אומר, כי עיקר יסות מתחילים מטבור ולמטה. אומר, אם אני מסתכל על אבא ואמא כוללים, אז כל ישות מתחילים מטבור ולמטה. שהמקום הזה הוא מקום טבור של המדרגה הכללית. ורק השליש, רק הראש, שהוא לא עיקר ישות, הוא מלביש למעלה מחזה. זה מה שהוא רוצה להגיד לנו כאן, אבל כמו שפירשתי קודם, גם אפשר לפרש.
אז הוא אומר שיסוד מלבישים יחזהו למטה דאבא ואמא. שהוא בית לשת תפארת דאבא ואמא. כי עיקר היסוד מתחילים מטבור ולמטה דאבא ואמא. למה הראש הוא לא העיקר? כי הראש, יסוד רוצים חוכמה. וראש די נשמה שלו לא נותן לו שלמות, אז הוא לא עיקר אצלו. כי עיקר יסוד מתחילים מטבור למטה דאבא ואמא, אלא הכתר שלהם מתחיל מחזה דאבא ואמא. באופן, תכף אני אצייר את זה, מאותו... שאותו המקום, מחזת הטבור, הוא שייך לכתר די יסוד. ונודע שכתר, מחזת הטבור די אבא ואמא, אינו נכנס בחשבון לפרצוף. וכן מדי כאן, מקומם של יסוד, מטבור ולמטה די אבא אז צריך להגיד ככה. אם נסתכל על הפרצוף הכללי של ארי חמפין, מקום החזה ומקום הטבור. ונסתכל עכשיו על פרצוף אבא ואמא. אז אבא ואמא אמרנו מלבישים עד החזה, ויסוד מלבישים מטבור ולמטה. פה מדבר איתנו על פרצוף אחר שנקרא אבא ואמא הכוללים, שפה הוא אומר לנו שהטבור שלהם נמצא כאן והחזה שלהם נמצא כאן, שזה החזה שלהם וזה הטבור שלהם, וישות נמצא למטה מטבור, ובאמת הראש שלו נמצא בין חזה לטבור, שזה מקום הבטן. ולכן הוא אומר, יסוד, העיקר שלו הוא למטה מטבור, של הבבים הכוללים, לא של הריחנפים. זה אותו קו, כן? אני אולי לא ציירתי מדויק. אז זה מה שהוא אומר פה. אנחנו פירשנו את זה קודם קצת אחרת. פירשנו את אבא ואמא העליונים. שיסוד נמצא מטבור ולמטה של אבא ואמא העליונים, שזה גם נכון. או שנפרש את זה ככה. עכשיו, למה זה הפירוש הזה קצת קשה לי? כי בכמה מקומות כותב שהחזה די אבא ואמא הוא במקום החזה די עריך. אז זה לא כל כך מסתדר. אבל צריכים לקבל את שתי הפירושים האלה. וטעם הדבר הוא משום שהיסוד הזה, שסוד הבטן לתיקון העיבור נתקן בעשר ספירות דרו שלו, דהיינו בחבד, הוא מבחינת ו' של הוויה. עשר ספירות דור שכוונה בחב"ד, מבחינת ו' של הוויה דסג, שהוא מבחינת האלף, מי זה יסוד? יסוד נובע, יסוד זה תמיד זד דבינה. וזד דבינה, את זה ציינו נקודות דסג. ונקודות דסג הם בחינה ביות כו"ק של סג, זה הו"ב שיש בו מילוי א'.
אז זה מה שהוא מתכוון. וטעם הדבר הוא, שום שהיסוד הזה של סוד הבטן, תיקון נתקל בעצם ספירות דרך שלו, מבחינת וו של הוויה דסג, שיש בו לבד המילוי של א', כנראה. שכל אותיות הוויה דסג הם במילוי יודים, חוץ מוו שבו, שהוא במילוי א', למה? כי הוא מציין את צמצום ב', כבר ידעת הטבעה של הוו, אז הוא דסג, שהשורש של הוויה, שאותיות המילוי הם במילוי אלפים, שנקרא מה החדש, שנקרא הדר ומיתבל, שהם זון של אצילות, כנראה. כי מילוי אלפין פירושו תיקון קווים, הנעשה על ידי עליית, היתתה בעיניים. אפשר להסתכל בחלק וב, תשובה א', שקו האמצעי שבאלף, הקו הזה שעומד באלכסון, מורה על הפרסה. וזה לא פרסה שעומדת מאוזן, אלא באלכסון. למה באלכסון? מורה על פרסה שנעשה מלמטה לגלגלת ועיניים של המדרגה, שהוציא את החף של המדרגה לחוץ ממנה, אבל הוא מאפשר לה גם להיות למעלה. בגלל שיש תנועה של קטנות וגדלות, אז הפרסה באלכסון שתחתונים יכולים לעלות למעלה ועליונים לרדת למטה. אמנם, שעיקר התיקון זה הוא רק לבחינת זון, אמנם ג' הפרצופים הראשונים זה אצילות, שנמשכים מסוד השם מ"ב, הם במילוי יודים, שפירושו ממסר דה צמצום א', הנמשכים מבחינה שכנגדם, מגלגלת הפסג, שהם גר שלה, כשהם למעלה מטבור, שאין בהם מצמצום ב' ולא כלום, כי עד הטבור דאק נבחן, נבחן בשן עולם העקודים כנודע. והנה, עושה לנו פה השלכה ממה שיש באק לנקודים, והנה תיקון קווים הזה מתחיל בעולם הנקודים, תיקון קווים, ששמה נתקנו רק מבחינת גר של הזאת. מה זה גר של הזאת? בעולם הנקודים הוא יצא מבחינת גר, ג' ראשונות, דהיינו ראש, וזין תחתונות. הזין תחתונות נשברו, אבל הגר, לגר היה תיקון קווים שהוא יצא בשליש עליון של נידק, אז במקום הזה היה לו תיקון קווים, אבל כשבא להוציא את הזאת אז נשבר, שם בדיוק אותו המקום שנקרא בטן דה פרצוף סג הכולל דק, סג שכולל טעמים ונקודות שמתפשט מחזה דק למטה הציום רגליו. אז זה לא המקום שיצא פה, הגר דה נקודים, אלא גר של נקודים, ככה. כל עולם הנקודים הוא בחינה א', שמאיפה הוא נובע? מנקודות דסק שנקרא יסוד. אז הוא מייצג את הרשימות של יסוד, עליהם הוא יוצא. אז לכן הוא מתייחס אליו כיסוד. ואומר שהראש שלו של יסוד, הוא המקום שבו מעברים ועושים זיווג כדי להוליד את הזד הנקודים, שהם מבחינת זעיר אנפין. שזד הנקודים זה עיקר הזעיר אנפין. אז כמו שבעולם הנקודים בראש, זה כמו עיבור כדי להוליד את הזד, אז ככה אומר, אני צריך את הראש של יסוד, שהוא מבחינת הבטן, שהוא הראש שבא להוליד את הזעיר אנפין. לכן גם כשנסתכל בעולם הצילות, אז גם פה הראש של יסוד הוא זה שיוליד את הזין תחתונות, שהם יהיו הזעיר אנפין. שפה במקום הזה של ראש יסוד, מפה הוא יוליד. זה ברור. הראש הזה מתבטל בגדלות, שהוא מתקלל באבא ואמא, הראש הזה מתבטל. נכון, אבל הקטנות לא מתבטל. ולכן הוא מסתכל על המציאות. שם זה התבטל כי לא היה עיבור. פה הוא אומר, בראש הזה היה עיבור. הוא שואל, בפתיחה, בעוד סמך א', סמך, כן, סמך א', הוא שואל שאלה. הוא אומר, איך כל הפרצופים יצאו כל אחד מהפה של הפרצוף העליון?
שכשאנחנו מסתכלים על סג, על אב, הוא יצא מהפה, עד החזה יצא הראש שלו. זאת אומרת שאב יצא מפה דגלגלת במטה, סג יצא מפה דאב במטה. למה נקודים, כל עולם הנקודים לא יצא מהפה דסג במטה? למה הוא יצא למטה מתאבור? זו הייתה שאלה בעוצה מחלף, בפתיחה. בעוצה מחבד, בפתיחה, הוא בא והסביר לנו את כל תהליך של צמצום בית. הוא אמר, לפני שאני אענה לך, אני צריך להסביר לך צמצום בית. ובעוד סמך, ג' הוא שואל שאלה, שם רק לאיך ב' מתקלל עם ד', ובעוד סמך ד' הוא עונה לנו תשובה על השאלה בעוד סמך א'. ומה הוא עונה שם? שהפרצוף יוצא מהמקום שהרשימות באו ממנו. והרשימות באו כדי להוליד את עולם הנקודים, הם באו מלמטה מטאבו. לכן הוא יוצא למטה מטאבו. זאת אומרת, הוא לא תמיד יוצא מהפה העליון, הוא יוצא מלמטה מטאבו. עכשיו הוא בא ואומר לנו כאן, מי זה למטה מטאבו? זה נקודות דסג. נקודות דסג ביחס לטעמים הם נקראים יסוד. עכשיו שם הוא אומר, רגע, אני לא מבין, תמיד יוצא מהראש. אותו רעיון יש פה. הוא היה צריך לצאת מראש די יסוד. אבל ראש די יסוד לא יכול להוליד אותו, הוא צריך לצאת לפי התיקון של עולם הצילות. והתיקון של עולם הצילות הוא תיקון מיוחד שלא תקרה עוד פעם שבירה, זה נקרא תיקון של העיבור. אז הוא יוצא בעיבור, אבל הוא צריך לצאת גם מראש. אז הראש של יסוד, שזה שמה שצריך להוליד אותו, הופך להיות בטן. ואז הוא מוליד מהבטן, ואז הוא יכול לעשות עיבור. ברור? לזון יש גם טעמים ונקודות. לזון לא, אין טעמים ונקודות. כי יש לו אוביות קלושה. לזירנפין שיצא בגדלות, בנקודים היה לו טעמים ונקודות. כן טעמים ונקודות. כל פרצוף שיצא בנקודות נשבר, זה היה המלאכים שנשברו. חלק זין. אוקיי. כי מקום הטבור דאג הפנימי הוא מקום הטבור דסג דאג. כמו שנדבר בחלק זין, אשר הטעמים דסג שלא ירדו כלל למטה מטבור, שלמטה מטבור נקרא מהרבן דאג, הם נתפשטו עד הטבור דסג. הכולל טעמים ונקודות. שום משום שיש בהם התלבשות, שלה, בגלל שהיה בטעמים דסג ג' די התלבשות, זה נקרא התלבשות של אב, נקרא ג' די התלבשות, בגלל שהיה להם ג' די התלבשות, אז לא יכלו להתפשט למטה מטבור. ועל כן, מוכרח היה טעמים דסג להסתיים על הטבור דק. למה? כי אין אור החוכמה יכול להתפשט לעולם למטה מטבור של הפרצוף. אלא, הנקודות דסג שכבר אין בהם מבחינת אב די התלבשות, הם יזדקרו מג' די התלבשות, הם יכלו להתפשט למטה מטבור דסג. מה שלמדו בחלק ו'. הוא להתחבר עם המה ובן דק, כמו שהתבאר שם באורך. ועל כן, גם הגר דנקודים מתחילים רק מטבור דסג דאג ולמטה. ונמשכים עד סיום התפארת, כי משם באו הרשימות, אז משם הם לוקחים. איפה הם מסתיימים, הוא אומר, בסיום התפארת? לא, רק הכתר מסתיים בסיום התפארת. דהיינו בדיוק שליש התחתון של תפארת דסג, של סג הכולל. וגר אלו של דנקודים יצאו שם בתיקון קווים, מהתתה בעיניים, בעת כתנו. אבל לזה דנקודים, לא נמשך תיקון זה, הרי, אבל זה קצת קשה מה שהוא אומר, עד סוף התפארת. מה? רק כתר יצא שם. אבל מה כן אפשר להגיד, אם רוצים להצמד, שאבא ואמא הם יצאו כמו גוף, ורק הכתר הוא בעצם בהתחלה ראש דנקודים במצב הקטנות, ואבא ואמא, הם לא ממש ראש, רק בפנים באחור הם חזרו להיות ראש. קצת אפשר להגיד כך, כדי להצדיק מה שכתב כאן. אבל רגע. אפשר להסביר את זה מצד סג ולא מצד אק. יש דרך להסביר את זה, היא קצת מורכבת,
אני אגיד את זה קצת למי ששאל לו פה בעיה שלא נשאר עם שאלה סתומה. הוא אומר שזה למטה מיטה, שהם תופסים את המקום שלמטה מיטה בו דסג. אז אם אני מסתכל על סג הכולל, אז יש טבור שלמטה מיטה בו. כי אם אני מסתכל רק על למטה מיטה בו, גם הוא יצא בראש תוך סוף. אין לי פה את הציור של צמצום בית, רק שכאשר יצא קטנות הנקודים, אז אמרנו שהמלכות יצא בנקבי עיניי. ואז מה שהיה פה עלה להיות בנקבי עיניים. ומה שהיה טבור עלה למקום הפה זה אבא ואמא. והכתר יצא עד סיום התפארת. יוצא שהראש נמצא רק עד המקום הזה. אבל אם אני מסתכל על הראש של כתר ואבא ואמא, אז יצא עד סיום הטבור, שפה יצא הטבור מצד הנקודים, ויכול להיות שבגלל זה הוא אומר שזה למטה עד סוף הטבור. זה גם קשה. טוב, אני עוזב את זה. וגר אלו שאל הנקודים יצאו שם בתיקון קווים, מהית אתה בעיניים בעת כתותם, אבל לזד הנקודים לא נמשך לתיקון הזה. הרי שרק מקום הבטן של סג לבדו, נתקן שם בתיקון קווים, והוא מבחינת הוו דסג, אבל מבטן ולמטה, שהם הנהים דסג לא נתקנו בתיקון קווים. ועל כן, ההיא האחרונה דסג, אין בה מילוי א', אלא מילוי י', כנ"ל באורך. אז זה הכי פשוט להסביר את זה ככה, אומר ככה. המקום הזה, שהוא המקום הזה, פה, כל המקום הזה, הוא קורא לו בטן. הבטן של כל הפרצוף הזה שנקרא, של נקודות סג, שנקרא יסוד. ומקום הבטן הזה יצא זד הנקודים, אבל נשבר. ולכן הבטן שהוא מייצג את בחינת הזירנפין, אז הוא יצא בוו א' וו. וכל מה שלמטה מטבור שהוא יוד, שהוא ה' אחרונה של שם הוויה, אז זה יהיה בחינת הקוצר של יוד, יוד, ה' ראשונה, וו, זה יהיה ה' יוד, כל מה זה יהיה יוד, זה יהיה קוצו של יוד, והיא האחרונה תהיה ממקום הזה ולמטה, שפה יצא זד הנקודים, היא תהיה ה' יוד, כי יצא בצמצום א', וקיבלה פה את אור אב ונשברה. אז לכן הוא אומר, מה שיצא פה בעולם הניקודים, זה במקום הבטן של יסוד שנקרא וו, הוא יצא וו אלף וו, וכן האלף הזאת היא זו שמייצגת אותו. זה מה שהוא מסביר פה. בסיכום אני אגיד את זה יותר פשוט אולי קצת. ונתבר שם שראש האלף זה ניקודים, ראש האלף הכוונה יסוד, הנחשב לכתר, דהיינו מעל הניקודים, יצא שם מטבור דסג ולמעלה, עד החזה דסג, שזה, פה זה מקום החזה. הראש, א' דייסות, יצא מטבור דאק עד החזה דייסות, עד החזה דסג. אלא שאינו מצטרף לנקודים, משום שהמסך שלו נמצא למטה ממנו, ואין עובדות המסך פועלת כלום ממטה למעלה. ולכן גם הוא נחשב עוד לעקודים. דיינו שאין בו עוד מתיקון קווים, כי אם הוא עשה פה זיווג דעקה, ופה זה מסך של צמצום ב', אבל לכן, המסך של צמצום ב' לא פועל במקום ממצוא ולמעלה, רק במקום ממצוא ולמטה. אז לכן, למרות שהוא יצא בגלגל תווי עיניים, למרות זאת כוח הדין של צמצום ב' לא פועל עליו, ולכן הוא נמצא למעלה מטבור, שזה מקום צמצום א'. ולכן עכשיו עוד לעקודים, דיינו שאין בו עוד מתיקון קווים, ועל כן הוא נבחן לבחינת כתר עליון של הנקודים, שאינו כלל בחשבון הפרצוף די נקודים. כאן המקור אשר הכתר דבן אינו מצטרף לפרצוף. אהה. מה?
מה שהוא אומר שזה קטר דבן, זה יסוד שלא מצטרף לזון? לא. הקטר דבן הכוונה היא שעתיק לקח לתקן את הקטר דבן. את הגלגלת הביניים זה קטר דבן. אז הוא לא מצטרף לפרצוף, כמו שעתיק לא מצטרף לפרצוף. לעולם הצילות, אלא הוא למעלה מעולם הצילות. אותו דבר פה, יסוד. הוא פרצוף מקשר והוא למעלה מנקודים. ותדע, כל זה, מה שאנחנו לומדים רק כדי להסביר את מקום הבטן ולמה צריך אותה. ותדע, עכשיו הוא עושה את ההשלכה מכל מה שאמר לנו בנקודים, עושה השלכה לעולם הצילות. ותדע שערך יסות כלפי אבא ואמא באצילות, הם ממש כערך פרצוף הנקודים כלפי הסג דאג. לכל פרטיהם ודקדוקיהם, פרט לבית שינויים, שיציג אותם בעל הסולם, בהמשך, בעמוד תו תו כופנון ד', בטור א' למעלה, בטור ב' נקרא צופו. כי גם אבא ואמא האלו, דאצילות, הם קומת, הם כנגד הקומת הסג דאצילות, כי הם באו ממדרגת הבינה, שיש בהם מבחינת עבדי התלבשות, בשווה לסג דאק, לטעמים דסג, ועל כן הם נמשכים, גם הם נמשכים הטעמים שבהם רק עד הטבור, מאותו הטעם. כי מבחינת האב אינה יכולה להתפשט למטה מטבור בשום פרצוף. על כן עד שם זה מבחינת י' ק' ו' זה אבא ואמא. הכוללים, וזה נקרא אבא ואמא אילאים. אז אבא ואמא האלה לא נמשכים למטה מחזה. גם לא נמשכים למטה מטבור. מגיעים עד הטבור הכוללים. עד הטבור דרך אנפין. שהם במילוי יהודים, ומתאבורם ולמטה, הציום התפארת, הם במילוי אלפים. דהיינו אבב, א' ואב, דה, ויה, דה סג. כי זה המקום מקבל התיקון קווים מהבחינה שכנגדו בסג דה, ששם עומדים גרדי נקודים. ועל כן מתחיל הלבשת יסות מתאבורם של אבא ואמא הוא למטה. שהוא, הבטן, זה עיבור, הרואי לתקן את הזון, הנכללים שמה בבטן ההוא, בעיבור. אם התקללות נהי בחגת שפירושו עליית היתתה בעיניים, שלא בתיקון קווים, העושה אותו בסוד רשות היחיד. את מי? את הזעיר אנפין. כדי להוליד אותו לא מפורט כמו בעולם הניקודים שנשבר, אלא העיבור עושה אותו רשות היחיד. הרי ברור שהניסות יכולים להתחיל למעלה מתאבור דאבא ואמא אף משהו, בדומה לגרדי נקודים, שגם שם לא יכלו להיות גרדי נקודים למעלה מתאבור דאק. ועם כל זה, מבחינת ראש האלף של יסוד שנקרא כתר יסוד, הוא מלביש מטבורם ולמעלה עד אבבים, עד החזה שלהם. דהיינו בדומה לראש האלף דנקודים, המלביש גם כן מטבור דסג דאק ולמעלה עד החזה. אלא שסוד הכתר בן, שלא מצטרף לפרצוף כמו יסוד, כמו ראש האלף יסוד. משום שמסך שלא עומד בו מלמטה, ואין עוביות פועלת, אין עוביות המסך פועלת ממטה למעלה. ועל כן כתר די יסוד, עכשיו עוד לבחינת י' ק' דאבא ואמא. מה זה נחשב ל-י' ק'? כמו שראש א' יסוד הוא למעלה מטבור דאק ונחשב לו לצמצום א', אותו דבר הראש די יסוד נחשב כמו כחלק מ-י' ק', כחלק מאבא ואמא הילאים. משום שהמסך שלו עומד בו למטה, ואין עובד מסך פועל ממטה למעלה. כתר די יסוד נחשב עוד לבחינת י' ק' דאבא ואמא, שזה המסקנה שהוא רצה להגיע אליה. שם במילוי יהודים, והוא אינו נכלל כלל בבטן דאבא ואמא. שהוא במילוי א' כמבוא, והנה נתבר את אפסוד הבטן דאבא ואמא. ההוא ממש בחינת גרדי נקודים, ששם יצא בחינת הרשימות של ו' דשם הוויה. יצא עם שורש של צמצום ב'. כלומר, שהוא המקבל באצילות. אותו ערך דגרדי נקודים. בעולם הניקודים. והוא סוד המילוי א' שבו"ב דסג.
והכן א' זה, זו, היא כל השורש של מה החדש המתקן אל הבן והבן היטב. סיכום. כן. אז מה למדנו היום? היום היה לימוד קצת מורכב. שכל הלימוד בא להראות או שני דברים. שתי נושאים למדנו היום. נושא אחד, מה קורה במסגרת העיבור? שלמדנו שישנם ג' מדורים בעיבור. וג' המדורים שיש לנו בעיבור, בכל אחד מהם יש ג' מדורים, או ג' בחינות. מה קורה? אז אמר לנו שבאופן רגיל ישנם ג' מדורים. מדור עליון, מדור אמצעי ומדור תחתון. אבל יש ביניהם גם הופכיות, אז אני... יש את יסוד התבונה שבו מתקיימים הכלים. יש את המדור האמצעי שבו, שהוא היסוד המשותף שנקרא מקום החתך, שבו מתקיימים הניצוצים. יש את יסוד הבינה שבו מתקיימים האורות. מי זה הרחם הזה שמתקיימים בו האורות? זה הרחם של אבא ואמא הכוללים. הרחם של אבא ואמא הכוללים, זה כאשר אבא ואמא מצטרפים לפרצוף אחד, אז יש להם יסוד. היסוד שלהם זה מקום הרחם. שמה מעברים את האפשרות להוליד בן. אם אין חיבור בין אבא לאמא, אז לא מולידים את זעיר אנפין. כי צריכים להוליד אותו בצורה נכונה. אז יש להם יסוד משותף שכולל גם את הצד המשותף שיש לו עצם, שזה היסוד המשותף, שם מתקיימת הצורה שנקראת ניצוצים, שזה מדרגת הרוח. אבל יש בתוך העיבור שכולו הוא היסוד המשותף, יש בו גם מהתכללות את יסוד התבונה ויסוד הבינה. כל אחד מהם מתחלק לשלוש. לג' ימים, 40 יום וג' חודשים. גם פה אותו דבר. ג' ימים, 40 יום וג' חודשים. אותו דבר פה. וכל אחד מהם זה מדור נפרד, אומר, אבל יש גם בחינה רביעית. הבחינה הרביעית זה מה שמקשר בין עליון לתחתון. כמו שיש דבר המקשר בסוף הלידה כלפי התחתון. המדרגה הכללית שנולדת היא מדרגת רוח. מדרגת העיבור היא נפש. לכן יש נפש דרוח בתוך העיבור, שזה כמו המצב שהתינוק נולד, אבל חבל הטבור עדיין נמצא. כשחותכים אותו, אז הוא צריך להתחיל לקבל את האור. יש בזה קצת עניין יותר מורכב, נדבר על זה אחר כך בחלק י' א'. אז כל מה שלמדנו, שיש את חוק ההתכללות בעיבור. ולכן בעיבור, בכל בחינה, יש גם את השלוש בחינות. יש בחינה רביעית שמקשרת בין כל בחינה לבחינה, ומקשרת בין העיבור הכללי ללידה. זה הנושא אחד שלמדנו. הנושא השני שלמדנו, שהוא מאוד מורכב, הוא מביא אותו גם מאוד מורכב פה, אומר לנו ככה. אומר לנו שאני רוצה למקם לכם ולתת לכם טעם למה ראש דייסות, שהוא מקום העיבור, יצא במקום הזה ובצורה הזאת. אז הוא אומר, כשאני מסתכל על עריך אנפין, שהוא מבחינת הכתר של עולם הצילות כמו אק, אז אני רואה שכשיצא פרצוף סג בעולם אק, אז הוא לא התפשט למטה מטאבו. אז הוא אומר, אז גם אבא ואמא הכוללים
התפשטו כאן ולא התפשטו למטה מטאבו. עד איפה הם התפשטו? עד המקום של החזה. המקום של החזה פה, בלימוד הזה, הוא קורא לו מקום הטבור. במקומות אחרים הוא קורא לו מקום החזה. הוא קורא לו מקום הטבור של אבא ואמא. והוא אומר שיסות שיצא פה במקום הזה, חב"ד חגת נהי, יצא, החב"ד שלו יצא במקום שליש תחתון דתפארת למטה מטאבור. הוא אומר לכן פה, פה זה מקום הבטן של אבא ואמא הכללים, שזה במקום ראש די יסוד. אנחנו למדנו קודם שזה פה, שראש די יסוד הוא למעלה מהחזה הכללי. זה מכיוון שלמדנו בהרבה מקומות שהטבור של אבא ואמא, שהחזה של אבא ואמא הוא במקום חזה דאריך. פה הוא למד אחרת. יכול להיות שמשהו קורה טבור זה חזה, אבל זה לימוד קצת שונה. עכשיו, כל זה הוא מביא לנו טעם מעולם הניקודים. ואומר ככה. בעולם הניקודים, השוני בשני הלימודים, יכול להיות שמכיוון שמדובר פעם על עלייה ופעם במקומו, אבל צריך לחקור את זה קצת, אבל זה מורכב פה מדי כדי לדבר על זה בשיעור כזה. צריכים כמה שעות כדי להסביר את זה. מה אומר לנו? בעולם הניקודים, הבטן יצא במקום בין טבור למקום הזה של עד סוף שליש עליון. שזה נקרא, אם אני מחלק את נקודות דסאג, אז איך אני אחלק אותם? חב"ד, חגת, נהי למטה מפרסה. אז הוא אומר, איפה יצא הבטן? במקום חב"ד. כל נקודות דסאג, נקודות דסאג, אני מתעלם מהראש כי הוא נכלל בסאג, והוא עצמו יצא כראש תוך סוף. חב"ד זה בחינת הראש. של מי? של נקודות דסאג. מה זה נקודות דסאג? יסוד. אם נקודות דסאג זה יסוד, והחב"ד זה שליש עליון דנידה, כששם יצא ראש דנקודים, וראש דנקודים הוא כמו ראש היסוד, כי הוא כנגד הראש דיסוד, והוא הוליד את זה דנקודים, אז התקבע לי שאיפה נעשה העיבור כדי להוציא את הזירנפין, שנקרא עולם הנקודים, במקום הבטן, הראש של יסוד, שום מקום הבטן של מי? של סג הכולל שמתחיל מהראש עד למטה, שהוא נקרא מטבור ולמטה שלו. אותו דבר פה אני אסתכל שזה יהיה מטבור ולמטה בראש די יסוד, שפה יהיה מקום העיבור של זירנפין שאני צריך להוליד אותו לפה. זה מה שהוא אומר כאן. בנקודים הוא היה צריך לחבר כאילו כביכול לא את... לא שמעתי את המילה הראשונה. אני אומר, בנקודים הוא היה צריך לחבר כביכול את סג, את האינג הסג, לפרצוף ההולדה כדי לקרוא לו רחם. ופה מי לו... כנגד הטבור דה סג? מי כנגד הטעמים דה סג? ראש א' יסוד. לא, אבא ואמא. בסג. כן, לא, באצילות אבא ואמא מתחברים יחד עם יסוד. ואז אפשר לקרוא לו יסוד רחם. אבל פה יסוד כביכול, הראש הזה של ראש דנקודים, הוא לא מתחבר עם ראש הסג כדי להוליד את זון דנקודים. הוא מתחבר עם סג כדי להוליד. מתחבר עם סג, אחרת אולי מקבל את אור הסג. למען האמת הוא אפילו עולה למעלה מטבור כדי להוליד את הנקודים. אנחנו לא לומדים את זה ככה. פנים מהירות ומסבירות, נלמד את זה יותר טוב. סיכום בנקודות.
נקודה ראשונה. היסוד של אבא ואמא. הכוללים, כאשר מתאחדים עם ישות, הוא מקום הרחם ששם מעברים את הזעיר אנפין. נקודה הבאה. מקום רחם זה כלול מעצמו, מהיסוד של, של בינה ומהיסוד של התבונה. נקודה הבאה. הרחם מתחלק לשלושה מדורים ולמדור רביעי. כאשר כל מדור כולל גם את המדורים האחרים בתוכו. נקודה הבאה. בכל מדור יש חלוקה. שלושה ימים, 40 יום, וגימל, והשלמה לגימל חודשים. שזה כנגד כלים ניצוצין ואורות שבכל מדרגה. וכנגד נפש רוח, נפש, רוח וגר של כל אותה מדרגה. נקודה הבאה. המדור הרביעי הוא זה המקשר בין מדור למדור, כפי שיש בחינה המקשרת הנקראת נפש דרוח, המקשרת בין העיבור ללידה של הוולד. נקודה הבאה. משווה בעל הסולם את מקום והערך של הרחם למה שקרה בעולם הניקודים, שגם הוא הוליד את זעיר אנפין, רק שנשבר, ולכן צריך להוליד אותו מחדש. נקודה הבאה, בעולם הניקודים זעיר אנפין נולד מראש דנקודים, שיצא במקום הראש של נקודות דסאג, הנקרא ישסות, ביחס לטעמים שנקראים אבא ואמא. נקודה הבאה, כמו שבנקודים זעיר אנפין נולד מראש דיסות, גם כאן, בעולם הצילות, מקום העיבור יהיה בראש דיסות. עד כאן היום, תודה רבה.